היה פיצוץ מטורף, היה בינינו אס-אמסים, היא רצתה לעלות, אני לא רציתי לעלות, היא כעסה, אני לא כעסתי. אז אמרתי לה, תעלי מישהו אחר, הכל בסדר, תעלי, מה הבעיה? וכל זמן אומרים לי, מה, אתה נעלבת שילתה עם אנשים? ממש לא, לא כעסתי על זה, באמת שלא כעסתי על זה. והיא ילתה לשידור, ואז, והיא לא הייתה בקשר איתי איזה חודש, חודש וחצי, ואז פתאום היא שלחה לי איזו הודעה, אז כתבתי לה הודעה קשה, חזרה, והיא חזרה אליי, ובהודעות, היה פיצוץ. רבנו, ולא, והחלטתי שאני יותר לא חוזר לתוכנית הזאת, קיבלתי הצעה מרשת ועברתי. והיום אתם גם לא מדברים. לא, לא מדברים. אבל אם אני רואה אותה ברחוב, אני מחבק אותה. אחלה, אחלה אופירה. אין לי, באמת, אין לי מילה אחת רעה להגיד על אופירה. אז למה אתה לא מתקשר אליה? היא חסמה אותי. אוי ואבוי.